בוקר אופטימי במיוחד היה לסלביות שהגיעו להשקת ליין המוצרים החדש והוורוד של חברת הקוסמטיקה סקארה. האמת מריב, אהבתי מאוד את הצבעים. קודם כל אני בכלל אוהבת ורוד. ורוד תמיד טוב לשים, כי זה מרים את המצב רוח. זה כאילו כזה אובייס שאני אגיד שאני אוהבת צבע ורוד. אז אני לא אגיד. למרות הגוון השולט, האורחות החליטו ללכת דווקא הלוק יותר שמרני. אולי זה אירוע של ורוד, אבל כשאתה צריך לקום בשעה 7 בבוקר כדי להתכונן להשקה, מבחינתי זה בוקר שחור. כי חורף בחוץ, ורוד זה פחות צבע של חורף, כולנו עם ירוקים שחורים וקר לנו. פעם ורוד באמת לא נחשב לצבע של חורף, אבל לפי מאפרת הבית של סקארה, מישל אדרי, היום זה כבר ממש לא המצב. עכשיו זה פשוט מזוהה עם האביב, וזה פשוט עבר לסתיו ולחורף. אז זה מה שיפה בזה. אין לנו חוקים, אין חוקים באיפור ובטרנדים, הכל מתערבב. כל ורוד, אם זה לחיים, עיניים, שפתיים, הכל עם ורוד. ספרי לי איך משלבים כל כך הרבה ורוד בלוק אחד. אוקיי, אז האמת היא שלא משלבים גם וגם וגם. טרנדים הכי חמים בעולם זה בעצם הוורוד. עשו את זה בכל מיני תצוגות במסלולים, גם במילאנו, גם בפריז, בלונדון. ואנחנו כמובן לקחנו השראה, והחלטנו שאנחנו גם כן עושים משהו מדהים. או עיניים, או שפתיים, או לחיים, משהו מאוד מאוד בולט, מאוד חזק, עם אימפקט דרמטי. אז מסתבר שוורוד זה הדרמטי החדש, למרות שבעולם האיפור ממש לא חסרות דרמות. את הולכת לרקוד? סקנות. וואי, להיות מאופרת ולעמוד ככה. אני עשיתי את זה הרבה בלונדון אגב. זה סיוט, זה סבל. זה גם עקבים וגם האיפור הזה וגם אתה עומד ככה וכולם מסתכלים עליך. אין כלום, תמותי. תעמדי ותסתמי, בדיוק. זה כמו בהצגה, אני תמיד מפחד שיהיה לי אפצ'י. איזה פדיחות זה אפצ'י? מה אני מורה לעשות? אני חושבת אם לי היה, לא היה לי.